בנות, כאן מירי, תודה שחזרתן לערוץ שלי. אז כל מי שעוקבת אחריי בסנאפצ'אט כבר יודעת שאני מזמינה דברים דרך כל מיני אתרים, ואז בעצם אני מראה אותם בסנאפצ'אט ברגע שאני מקבלת אותם. אז בנות שעוקבות אחריי בסנאפצ'אט כבר יודעות איזה מוצרים אני מקבלת ואיזה מוצרים אני הולכת להראות בסרטונים שלי בעתיד. אני עושה שם הרבה סוואצ'ים ואני מראה כל דבר חדש שאני מקבלת, אז שווה לכן לעקוב אחריי אם אתן עדיין לא עוקבות בסנאפצ'אט. אז לנושא של הסרטון הזה, אני הולכת לעשות לכם הול חדש מאתר שופ מיס איי. שופ מיס איי זה אתר שכל פריט בו עולה רק דולר אחד. והרבה מכן שאלתם אותי בהול הקודם כמה עולה משלוח משם ואם יש משלוח ישיר לארץ. אז קודם כל כן יש משלוח ישיר לארץ, והמשלוח הזה עולה 9.5 דולר אם אני לא טועה, ואני די בטוחה שאני לא טועה. וככל שמזמינים יותר פריטים זה מתקזז עם המחיר של הקנייה, וכל מוצר אמנם לא עולה דולר, אבל הוא עולה דולר וחצי, דולר וקצת, אוקיי? אז עדיין משתלם, עדיין מגניב, ויש הרבה דברים שווים באתר הזה. ובעצם בסרטון הזה אני מראה לכם בדיוק איך אני משתמשת במוצרים האלה שקניתי. יש כמה שפספסתי ויש כמה שלא יכולתי להראות איך אני משתמשת בהם. אני אסביר לכם תכף למה אני מתכוונת, ובואו נעבור לסרטון. אוקיי, אז המוצר הראשון שבעצם קניתי מהאתר הוא בהמלצת צופה מההול הקודם, והיא המליצה לי על המסכות של האתר שופ מיס איי. לא ידעתי איזו לקנות, אבל בסופו של דבר קניתי את המסכה הזאת שכאן. זאת מסכת מלפפונים והיא נקראת קולין קיוקמבר 15 מינטס מסק פאק. זאת בעצם אריזה של מסכה לפנים שאמורים להשאיר אותה על הפנים במשך 15 דקות. יש פה מין הסבר קצר באנגלית ומאחורה כל ההוראות הם, חלק מההוראות הם באנגלית וחלק מההוראות הם בסינית או יפנית, שקצת קשה להבין כמובן כי אני לא דוברת את השפות האלה, אבל יש פה גם את ההוראות באנגלית, אז זה ממש ממש מגניב עם ציורים והכל. אז אני ממש ממש מחכה לנסות את המסכה הזאת, מאוד מעניין אותי. וכן, נראה ממש מגניב. הדבר הבא שקניתי כאן זה הסט הזה של שרשרת ועגילים. השתחררתי הרגע מהצבא וממש יש לי חשקים לכל מיני שרשראות שאסור היה לי לשים במהלך השירות הצבאי, וקניתי גם הרבה עגילים כזה ארוכים דרך eBay וכולי. אני גם הולכת לעשות הול של כל העגילים והתכשיטים החדשים שבעצם הזמנתי, ואני אעשה לכם סרטון גם על זה, אז חכו לזה, זה הולך לקרות ממש ממש בקרוב ברגע שאני אקבל את כל התכשיטים שהזמנתי. אז נראה לי שאני אמדוד עכשיו את הסט הזה, לא רואה סיבה למה לא. אוקיי, אז ככה השרשרת בעצם נראית. ולמרות שהעגילים דווקא כן מתאימים לצבא, הם ממש חמודים. קניתי את הסט הזה בעיקר בגלל השרשרת, אז אני ממש מרוצה ממנו, אני חושבת שהוא מאוד מאוד יפה. אני אוהבת דברים שהם בצבע כסוף קצת יותר מאשר זהוב. וכן, נראה לי שזה ממש אחלה של סט, הוא ממש ממש חמוד ובשביל דולר אחד שווה ממש ממש ממש. המוצר הבא שהזמנתי דרך האתר זה מוצר של אלף, וזאת מברשת לצלליות. היא נקראת eyeshadow brush, כאילו זאת ממש מברשת סטנדרטית לצלליות. לצערי ממש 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 פספסתי אותה כשעשיתי את הלוק הזה שעליי, ושכחתי להשתמש בה, ממש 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 מצטערת. כמובן שאני אדכן בהמשך מה אני חושבת על המברשת הזאת, אבל נראה לי שבשביל דולר אחד היא ממש ממש שווה. זאת ממש מברשת צלליות סטנדרטית, אתם יודעים מה? אני אפילו אנסה לעשות בעזרתה סוואץ' לאיזושהי צללית. סתם אני אקח איזושהי צללית די סטנדרטית, נגיד הצללית החומה הזאת שכאן, ואני אעשה מין סוואץ' כזה בעזרת המברשת, נראה ממש ממש סבבה האמת. היא ממש מניחה את הצלליות בצורה נורא נורא יפה,
אז אני כבר לא יכולה לחכות להשתמש בה, היא נראית לי ממש ממש אחלה. דולר אחד למברשת של אלף, נראה לי סופר משתלם. הסוואץ' בעזרת המברשת בלבד נראה ממש ממש טוב, אז אני נורא נורא התרשמתי לטובה. ונעבור למוצרים שהשתמשתי בהם על הפנים שלי. קודם כל המוצר הראשון שהשתמשתי בו על הפנים שלי עוד לפני המייקאפ, זה עוד מוצר של אלף, שהוא נראה ככה, והוא בעצם נקרא Shimmering Facial Whip. והוא בגוון, שנייה אני אגיד לכם, והוא בגוון Lilac Petal, שזה בעצם מוצר שהוא די מפורסם של אלף, גם בזכות זה שהוא זול וגם בזכות זה שהוא ממש ממש טוב. המטרה של המוצר הזה זה להיות הילייטר קרם, וראיתי סרטון על איך משתמשים במוצר הזה ובעצם צריך לשים אותו לפני המייקאפ על הפנים בגלל שהוא נורא נורא פיגמנטי ונותן גלו מאוד מאוד בריא ומאוד מאוד יפה מתחת למייקאפ, ואז עדיין אפשר לראות אותו אחרי ששמים מייקאפ. אז בעצם מרחתי אותו על הפנים לפני ששמתי מייקאפ, שמתי לאחר מכן מייקאפ על הפנים, השתמשתי במייקאפ True Match של לוריאל, ואז יכולתי לראות אפילו טיפונת שההיילייטר הזה, הקרם, קצת אפילו מבצבץ ממתחת למייקאפ, ונורא נורא נורא אהבתי את התוצאה, אהבתי את איך שזה נראה בסופו של דבר, אז אני מאוד מאוד מרוצה לטובה מהמוצר הזה, נראה לי ממש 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 מנהים, לא כבד מדי, טיפ טיפונת דביק, אבל זה לא באמת מפריע מתחת למייקאפ, גם צריך לקבע את זה בסופו של דבר עם פודרה, וזה נראה ממש ממש יפה. הגוון הוא מין גוון ורדרד, ורדרד זהוב כזה, מאוד מאוד יפה. אני ממש אוהבת את הגוון הזה, כאילו ממש התרשמתי לטובה, אני חייבת לעשות לכן סוואץ' של איך שזה נראה. אז בעצם זה מגיע עם טיובה כזאת קטנה, שמים ממש טיפונת, וטיפונת מספיקה להמון המון המון, ואז בעצם מטשטשים את זה בעזרת האצבע, וזה נותן גלו כל כך כל כך יפה וכל כך מדהים. וואו, באמת מוצר אחד המדהימים שאי פעם יצא לי לנסות. אוקיי, המוצר הבא שבעצם הזמנתי אותו פעמיים בגוונים שונים, וזאת מסקרה לגבות. יש לי כאן שתי מסקרות לגבות, אחת היא בגוון light brown, והשנייה היא בגוון medium brown. ה-light brown הרבה יותר מתאים לי לפי דעתי, אבל עשיתי מין שילוב של שתי המסקרות על הגבות שלי היום. בחלק הפנימי של הגבה השתמשתי ב-light brown, החום הבהיר, וכמובן בחלק החיצוני בחום הכהה יותר, ולדעתי הוא פחות מתאים לי ויכולתי להשתמש רק ב-light brown. המטרה של להזמין את שני הגוונים הייתה בעצם להביא לאמא שלי את הגוון הכהה יותר, כי יש לה שיער כהה יותר משלי. ואני מאוד מאוד מקווה שהיא תהיה מרוצה מהמסקרה הזאת לגבות. ממש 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 התרשמתי מהפורמולה לטובה. המברשת לא גדולה מדי, היא גם לא קטנה בכלל, אבל היא גם לא גדולה מדי, ובאמת אפשר לעבוד בעדינות בלי להתלכלך. ממש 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 נוח, היא שמה את השערות במקום, ועכשיו אני נוגעת בשערות והן ממש מרגישות קשות, כאילו וואו, זה ממש העמיד לי את הגבות במקום וזה גורם להם לראות טוב. אז אני ממש מרוצה מהמסקרה הזאת לגבות, ואני לא מרגישה שאני צריכה לקנות אותה בשום מקום אחר או משהו בסגנון. אפילו אהבתי אותה יותר מהמסקרה לגבות של אסנס. ממש ממש תפס לי את הגבות, לא זזות לשום מקום. סופר מרוצה, מאוד מאוד מתרשמת לטובה, אז אני נורא נורא ממליצה על המסקרה הזאת לגבות. היא של חברת Clean Color, ואני מאוד מאוד אוהבת את החברה הזאת. יש לי עוד מוצרים של החברה הזאת, אז סופר מגניב, סופר מומלץ, כאילו רוצו לקנות את זה באמת לפני שזה נגמר. המוצר הבא שיש לי כאן זה בעצם שישיית צלליות של חברת סנטי. אני לא מאמינה, אני בכלל לא יכולה להתחיל לתאר לכם כמה הצלליות האלה פיגמנטיות ומהממות. כל הגוונים הם שימרים. אני אעשה לכם כמה סוואצ'ים כדי שתוכלו לראות בעזרת האצבעות, למרות שזה מדהים, לא בדיוק אומר את הכל, אבל
אוקיי, אז הנה הסוואצ'ים המטורפים של הצלליות האלה. זה פשוט מטורף. אני בחיים לא ראיתי צלליות זולות שהן כל כך פיגמנטיות, כאילו וואו, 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 וואו. אז בעצם לא הייתי צריכה אפילו להשתמש באצבעות כדי להניח את הצלליות האלה. השתמשתי במברשת, ואני אעשה לכם מין סרטון קצרצר כזה של כל הצלליות ששמתי על העיניים שלי. כמובן שלשקע של העין שלי התחלתי עם גוון שהוא מט, ואז בעצם עברתי לצלליות האלה שכאן. בהתחלה השתמשתי בגוון הזהוב הזה שכאן באמצע, הוספתי לחלק החיצוני של האף שלי את הגוון החום הכהה הזה שכאן, שהוא גם כן שימרי. ולבסוף החלטתי להוסיף קצת באמצע של האף שלי גם את הגוון מין כתום נחושת הזה שכאן, שהוא ממש ממש הוסיף ללוק והקפיץ אותו. ואז בחלק התחתון של קו הריסים התחתון שלי בעצם השתמשתי שוב בגוון הזהוב הזה שכאן באמצע לחלק הפנימי של קו הריסים התחתון, ואז בחלק החיצוני של קו הריסים התחתון שלי השתמשתי בגוון הוורוד הזה שכאן. ניסיתי להשתמש בכמה שיותר גוונים, אבל גם לא רציתי שיהיה לי מין קרקס על העיניים, אז החלטתי להישאר עם פחות או יותר 3-4 גוונים. מאוד מאוד אהבתי את הגוונים האלה. בסופו של דבר אני ממש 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 אהבתי את המראה הזה שיצא בעזרת הצלליות האלה. לא הייתי צריכה להשתמש באצבע כדי להוציא את הפיגמנט בצורה טובה. לא הייתי צריכה להרטיב את המברשת או שום דבר בסגנון. כדי להניח את הצלליות האלה השתמשתי במברשת הזאת של סיגמה, שנקראת Firm Shader, והיא במספר E57. היא מדהימה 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 להנחת צלליות. אני לא ניסיתי עם מברשת אחרת, אבל ממש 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 התרשמתי לטובה גם מהמברשת הזאת וגם מהצלליות עצמן. וואו, לא נתקלתי בחיים בכאלה צלליות פיגמנטיות במחיר כל כך זול, אז כאילו סופר מרוצה, חייבת לציין אותן לטובה. אז המוצר הבא שבעצם רכשתי זה דבק לריסים שהוא בצבע שחור, והאמת שאני חייבת לומר שציפיתי לאריזה הרבה יותר גדולה, והאריזה הזאת פשוט פיצית. מה שכן, קיבלתי שני דבקים, ועדיין אחרי שהדבקתי ריסים פעם אחת עדיין נשאר המון המון חומר בתוך הטיובה, אז אני לא יודעת אם זה קובע משהו או לא, אבל לא יודעת, בחיים לא היה לי דבק שחור, רציתי לנסות, וגם אם זה עולה דולר בשביל שני דבקים כאלה פיצים, פיצים, כאילו תראו את האצבע שלי ליד הדבק הזה, זה פשוט ממש לא נראה ככה באתר, הלוואי שהייתי יודעת, אבל לא ידעתי, אז לא נורא. יש לי כאן גרם אחד של חומר בכל טיובה, שזה ממש טיפ טיפונת, אבל גם לא כזה נורא. אז המטרה של דבק שחור זה בעצם שלא יהיו חלקים לבנים כאלה או נוצצים אחרי שמדביקים ריסים, ושאני לא אצטרך לעבור שוב עם אייליינר באותו המקום שהדבקתי ריסים. צריך לעבוד עם זה כמובן בעדינות יותר וכולי, אבל נורא נורא אהבתי את התוצאה. היה מאוד קל לעבוד עם הדבק הזה, כמובן לחכות קצת שהוא יתייבש ואז להדביק את הריסים. אני לא רואה ממש בכלל את הסימנים של הדבק, ואין סימנים לבנים ושום דבר בסגנון. מרוצה מאוד מהדבק הזה, הוא של חברת קאלה, אם אני לא טועה, CALA, בגוון דארק כמובן, וזהו בעיקרון. אני מאוד מאוד אהבתי את הדבק הזה, הלוואי שהוא היה באריזה גדולה יותר, אבל לא, אז קצת בסה, אבל לא נורא. מוצרים נוספים שיש לי כאן זה שתי צלליות אפויות מהאתר, שבעצם חידשו את המלאי שלהם בזמן האחרון, אז אני מאוד מאוד מקווה שזה עדיין נמצא באתר. אלה צלליות אפויות של חברת GOV, שהיא בעצם רשומה ככה. לקחתי שני גוונים, גוון מספר 01 וגוון מספר 05. אני לא זוכרת של הגוונים שקניתי, אבל בסך הכל ממש אהבתי את איך שהם נראים. גוון מספר 05 החלטתי שאני אשתמש בו בתור הילייטר, והוא נתן לי כזה הילייט מטורף שזה וואו, שפשוט הייתי קצת בשוק כשהנחתי את ההילייטר הזה. מאוד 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 התרשמתי ממנו לטובה, הוא מהמם. שמתי אותו על עצמות הלחיים שלי, במרכז של האף, מעל השפתיים, קצת מעל הגבה, כאילו וואו, ממש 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 התרשמתי לטובה מהפיגמנט של הצלליות האלה, זה לא נורמלי, באמת לא נורמלי.
ואז החלטתי שאני רוצה להשתמש גם בצלית האפויה במספר 01, ושמתי אותה בזוויות הפנימיות של העיניים שלי, וכמו שאפשר לראות, ממש שמתי טיפ טיפונת, בגלל שהפיגמנט כל כך חזק, שכאילו, אף לי הפוני כאילו. אבל כן, סתם אני צוחקת, אבל כן, הפיגמנט נורא נורא חזק, והנחתי את הצללית הזאת בזוויות הפנימיות של העיניים שלי, ונורא נורא נורא התרשמתי לטובה. הפיגמנט מטורף, ממש חזק, ממש מרשים, ממש אהבתי, כמובן דולר לכל צללית, ויש פה המון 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 חומר, בוא נראה, 5.5 גרם בכל צללית כזאת, שזה די הרבה. ממש ממש מרשים. והמוצר האחרון שיש לי כאן זה שפתון נוזלי של חברת אמיוז. יש כל כך הרבה שפתונים נוזליים באתר שופ מיס איי ולא ידעתי איזה לבחור. רציתי ללכת על גוון שעדיין אין לי, ומרוב שהזמנתי כל כך הרבה שפתונים נוזליים דרך אי-ביי, ורובם היו ניודים או אדומים או כל מיני סגולים וכדומה, רציתי להזמין גוון שאין לי כל כך, ממש ממש אהבתי את הגוון הזה, הוא לא יומיומי ולא כל כך שימושי לדעתי ליום-יום, אבל הוא כן מאוד מאוד יפה, הוא כן מחמיא, וזה בגוון... הוא בגוון מספר 2, השפתון הנוזלי הוא של חברת אמיוז, והוא נקרא Stay Put Matte Liquid Lipstick, זה אומר שהוא מאוד מאוד עמיד. הוא לא דביק בכלל, הפורמולה נורא נוחה, אהבתי את האריזה עם הנקודות, היא נראית לי ממש ממש חמודה. וזאת הסיבה העיקרית למה הזמנתי את השפתון הזה ספציפית. ואני חייבת לדבר שנייה על הריח של השפתון הזה. וואו, איזה ריח מדהים. כאילו, זה אישית ריח שאני מאוד מאוד אוהבת. יש איזה ממש ריח של... מיץ ענבים כזה, או טרופית, או משהו בסגנון, אז אם אתם אוהבות את הריח הזה, וזה מזכיר לכם, לא יודעת, זיכרונות של גן, או של הקיץ, או קייטנה, או אני לא יודעת מה. וואו, כאילו, ניסיתי להבין מה זה הריח הזה, וקלטתי בסופו של דבר, שזה ממש ריח של מיץ ענבים, טרופית כזה, וממש אהבתי את הריח. וואו, וואו, וואו. מאוד ממליצה על הפורמולה הזאת ספציפית. לא ניסיתי את כל השפתונים הנוזליים של האתר שופ מיס איי, אבל זה שפתון שכן ניסיתי, ונורא התרשמתי ממנו לטובה, הפיגמנט מאוד יפה, הגוון יפה, ויש שם כמובן עוד גוונים שאתן יכולות לבחור, וזהו, זה המוצר האחרון שבעצם היה לי להראות לכן כאן בהול הזה. אלה היו בעצם 11 מוצרים שקניתי, ועוד 9.5 דולר למשלוח. ובסך הכל, הכל ביחד, יצא לי 70 ומשהו שקל. כלומר, אם מחלקים את זה ל-11 מוצרים, זה בערך 7-8 שקלים לכל מוצר. ו-8 שקלים לכל מוצר זה ממש לא מחיר גבוה בכלל. שווה ביותר, שווה בטירוף. נכון שזה לא בדיוק דולר, אבל זה משהו כמו 2 דולר למוצר ביחד עם המשלוח. שווה ביותר, מאוד מאוד אהבתי את המוצרים שקניתי, אני כל כך מרוצה מההול הזה. כאילו... וואו. וזהו, זה הסוף של הסרטון, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם ממנו. אם אתן לא עוקבות אחריי בכל המדיות החברתיות, לכו על זה, כל הכישורים והלינקים יהיו למטה בקופסת המידע, כדי שתוכלו לראות ולעקוב. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, בבקשה תירשמו לערוץ אם אתן רוצות להתעדכן בסרטונים נוספים שיעלו בהמשך. וזהו, תודה רבה רבה על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!